מה אני מושרת? בסדר. מה אני נשמע? בסדר. מה בסדר הזה? רוצה משהו לשתות אולי כפרה? שתיתי. יש פה להכרה, הבאתי, למה לא? סלוט. סבבה, אני זוג לי גם. תגידי לי. יש לך אוכל במקרר? תחמם אותו במיקרו חצי דקה. מה אוכל במקרר, נשמה שלי? לא מתאים שאתה פנקי אותי ככה, אחרי השעה מאוחרת, פטרי, סתכל לשעון. רק עכשיו נכנסתי הביתה, נשמע לך, לא. רק עכשיו נכנסתי הביתה, כל היום עסוקה בטלפונים האלו, מה יהיה בסוף? אריאל, תרגע. כל היום את בטלפונים, די! מה יהיה? בואו נרגע. מה יהיה? אני לא אוהב את הפונפון הזה, הפונפון הענס הזה. אתה יודעת שזה לא מתאים לי. אתה רואה כל היום אני ככה יושבת, בכוונה שמתי לשעון לראות באיזה שעה אתה נכנס. רבע לתשע זה שעה? עם מי היית? עם הארכיטקטית? שאני אבין. לא, לא, לא. כל היום את מתאפרת לי, מתפנפנת לי, רואה להקת נסיכה, ומה אני? איזה כלב, כלב? כלב, אתה לא תהיה אם תגיע בשעה שבע הביתה. רגע, את הבגדים שלי איזה מסריחים, די. בשבע אתה תגיע הביתה, אריאל. כל היום יושבת פה, פנפנת, מחשב, טלפון, אס-אם-אסים. טוב, אני לא מדבר איתך, אני שואלת קשרת. מה זה, וואטסאפ? אני מתקשרת עכשיו. מה יהיה כאן, תגידי לי? אריאל, אני מתקשרת עכשיו לריקי, אני יוצאת איתה. די, נמאס לי כל היום שגרה, בית, עבודה, ילדים, לבשל לכם, לגייץ לכם, אתה ראית איזה מבולגן, נשארת לי את הבית, אתה לא יכול להרים את התחתונים שלך מהרצפה, להוריד את האסלה, כל הזמן אתה מעלה את האסלה, משתים גם משתים מסביב. זה התפקיד שלך כאן בבית, אל תרים את הכל, אל תפה ישנים. אני מרים את הכל? תקשיבי לי דקה אחת. כל היום עסוקה, שמה לי שעון מול העיניים שלה, וואלה יופי, מה איתי? לא בן אדם, אני עז? כשתגיע בשבע? שתגיע בשבע לארוחת ערב. מה זה, אין קקים, הכביש של אבא שלי, מה זה, תראה, הכל הזו הייתה מלאה בשבע. אם היית בא בשבע, הכל הזאת הייתה מלאה, והיינו יושבים, ארוחת ערב. מי שתי חצי בקבוק? זה... מה, את גמל? צוחקת לי? אני מתקשר, תקשיב, די, אריאל. מה ריקי? ריקי, ריקי. תן לי להתקשר לריקי, אני רוצה לצאת, נמאס לי מהשגרה הזו כל הזמן, כל החיים אתם מאכיל אותי חרה. אני רוצה לנשום אוויר, אתה משאיר לי 200 שקל על השולחן ואני רוצה לצאת היום, שמעת אותי? כוס קפה, אוכל חם, אין לי לקחת מהצלחת לקחת, מה אני? בוא נסגור את זה. מה עשית ממני? בוא נסגור את הסוף. מה ההורים שלי יגידו עליי? מה קרה? אז תחזור לאמא שלך. מה זה פנפנת לי בג'קוזי? בג'קוזי כשיתי לך, קניתי לך ג'קוזי, פנטאו. תחזור לאמא שלך. הכל מתמודך, לקחת מתייחסת עליי. אריאל, קח את הרגליים שלך, לך לאמא שלך, שתכין לך ארוחת ערב חמה, היא מוכנה לחכות לך בכל שעה. אני אמרתי לך שבע, אתה נכנס. רוצה הרבה, ו... אתה לא מקשיב לי. לא מספקת בו אותו הג'יפ שיש לך? לא, לא, לא. אני לא צריכה את הג'יפ שלי ואני לא צריכה את הג'יפ. רק את האבות יש לך בראש. שים לי בטלפון שלי לשולחן ללך לאמא שלך. מה עם בעלך היקר? ממי, שים לי. אין בעל? אין משפחה? ממי, ממי, מה ממי? ממי, שים לי 200 שקל. ממי, גמרת עליי. אין לי חיים פה. שים לי 200 שקל לשולחן ללך לאמא שלך. אתה יודע מה, תשאיר את האשראי למה... לא נראה לי יספיק לי 200. בוא נעד חצופה, שאני הכרת אותך לא היית כזאת חצופה ופתאום פתחת פה שלך ויש לך פה, מה זה פה? פג'ורה! חכי אני אספר את אימא שלך, חכי הכל הכל אימא שלך זה מה שאימא שלי לימדה אותי, נשמה שלי זה מה שאימא שלי שאת ככה, היא אמרה לי דבר כזה אושרת אני אגיד לה הכל מריקי עשתה מריקי אמרה לך, תקשיבי לי דקה שאני מדבר תני כבוד לבעלי אתה יודע מה אתה רוצה לדבר? שב פה, בוא נראה משהו להגיד לי. מאה שאת מכירה את ריקי, תעברי לשם. שב פה, לא, לא רוצה להפנות לך אגב. מאה שאת מכירה את ריקי? וואלה כיופי, אין בעל, אין ילדים, צריכה לצאת בלילות, אני ישן כמו חמור, מה זה פה? טלפונים, טלפונים, כל היום טלפונים. אפילו טלפון אחד לבעלה לא נותנת. סתום, אתה רוצה שריקי תשמע שאנחנו רבים? ריקי לא מעניינת אותי, תנתקי לה את הטלפון בפנים לריקי הזאת. ריקי? ריקי, מיקי. נתקי לי בבקשה. לא, הבעלי פשוט ממש מצחיק אותי, אל תתייחסי. נתקי אלה מיקי ואיקי, די! ריבונו של עולם! לא, לא מוכן, לא מוכן, לא מוכן, די. תגידי, דברי איתה, דברי איתה. מומי, אני מדבר איתה, פשוט בעלי רוצה לעשות איזו סצנה כואבת כזו בבית הזה. סצנה כואבת? תרגלי, תבואי, אני אבוא לעשות אותך עם הג'יפה. תגידי לה שאנחנו הולכים תכף לרעה ואין שום דבר כזה, נגמר הסרט של המשפחה הזאת. תתרגלי, רבע, 10 דקות אני אצלח, 9 אמרו לנו. לא יהיה פה גישור ולא קישור, לא יהיה פה שום דבר. נמאס, חלאס. שמה לי כיפה, שמה לי כיסי ראש, לא שמה לי כלום, מה נהיה כאן? אין ריקי ולא יהיה כמו ריקי, בעל זה זבל. אתה יודע מה זה זבל? זה מה שאתה שווה. כנס לתוך השקית הזו לזרוק את עצמך לאלף, אתה עוזר. שמעת אותי? ריקי ושושי. וואלה כיופי, איזה חברות הבאת לי. ממאה שערים חשבתי, מאיפה הלכה הביאה לי מבת ים. וואלה כיופי. כל העשיות, כל הפוסטמות שמה. תראה מה נהיה ממנה. בצורה לה. אה?
תראה. זהו, כאן. די, לא.